אז נגד הגרביטציה אני בן 70, ואני מנסה לשמור קצת על כושר, ואז אני פתאום קולט, אמרתי, וואלה, הנה זה פה. יש שם את הצעירים מרימים 700 גרם, ומסתכלים שעה בזה, ועושים מהעולים גם. פתאום קלטתי, אחרי כמה שניות שהוא במראה, הוא שוכח שהוא לא לבד. אמרתי, זה זיכוך האגו. זה האגו, כשאתה כבר שוכח מכל הסביבה שלך, ואז אני אומר, וואלה, אז עשיתי, אוקיי, הוא כבר שכח שהוא לא לבד, ואני תמיד מכניס את הטבע שאנחנו לבדנו לשלוט בו, לביית אותו, לכבוש אותו, המלאכים, תמיד שאנחנו המבוגרים נשענים עליהם, שיצילו אותנו, שיתנו לנו חץ בלב של מתאהב, יש לנו את היכולת הזו להתבכיין ולהישען על דברים שלא קיימים בכלל. אמרתי, הנה, אנחנו המראה, עכשיו נסתכל עלינו, הוא היחיד שלא קולט את הסיטואציה. כולם נבוכים, סיטואציה נתאגת, גם מלאך וכזה, והוא מצופר לו, בואנה, אתה לא קולט, שום דבר. סוריקטות, כמו שהן אוהבות בטבע, סקרניות כאלה מסתכלות, הקוף מחכה אותו, כלומר, יש פה קשור לאבולוציה בגדול. כלומר, למה עזבנו את זה אם אנחנו עכשיו זה? ועוד מסמך אלגורי שהצלחתי סוף סוף, לפחות בשביל עצמי, להגדיר מה זה אגו. אני ממציא את הציפורים האלה, למשל, כי אני נותן איזו תחושה אגדית לציורים שלי, באופן ציני כמובן, משהו מיתולוגי כזה. אז הציפורים זה לא ציפור? לא, אין ציפורים, אני... וכל פעם זה משתנה. אני אוהב לצייר, כן, לפעמים מאוד מיוחדות, אם הן צופיות למשל. ותראה איזה שם, יש לי איזה יצר. אנחנו כבר התחלנו את הסיור, אז כל מי שיצטרף עכשיו, שידע שאנחנו באמצע הסיור כבר. צבי, מה קורה? אהלן. וואי, איזה כיף שאתם לוקחים אותנו איתכם לסיור. אני פה עם הילד מרדימה אותו, אז אני בלי מצלמה, ואני תכף מנתקת את המיקרופון. אבל תתעשו לנו צילום ככה כולל. אני הצלחתי להיכנס למסיבת סיום של הילד. אפשר רק לבקש שתציג את עצמך? אני? כן. היי חבר'ה, שמי מוטי גולן, אני אמן חברתי. מה שתראו כאן זה אומנות של שמן על בד בפורמטים גדולים, שהם למעשה תמרורי אזהרה להתנהגות האנושית, איך היא מתייחסת לעצמה, איך היא משפיעה באופן טבעי גם על הסביבה, על הטבע, סוג של מראות שאני רוצה שתסתכלו בהם ולא תאהבו את עצמכם, ואולי זה יביא אתכם לאיזושהי פעולה, איזה תהליך תיקון. אז בתערוכה הזו כמובן משתתף איתי צבי תמיד חברי הטוב, שהוא איש הבינה המלאכותית, איש AI והאנימטור כישרוני מאוד, אנחנו חברים ותיקים, ורציתי להראות בתערוכה הזו שאומנים אנכרוניסטים, קלאסיקנים כמוני, שעדיין טורחים עם מכחול, שמן, טרפנטין על בדים גדולים, יכולים עדיין לשתף פעולה עם טכנולוגיה, ועדיין שזה ייראה תערוכה אסתטית, הומוגנית, ובטח שמעבירה מסר. אני חושב שדי הצלחנו בזה, ואני מקווה שבעתיד כל הקלישאות וכל הסטיגמות על AI גונב את ההצגה לאומנות הקלאסית, זה לא יקרה, זה לא קרה, ואני חושב שאנחנו מוכיחים את זה שזה כאן, שזה יכול לעבוד יפה ביחד. אוקיי, תודה רבה. אז חברים, אז אנחנו מתחילים בסיור, נמצא איתנו עוד חבר, ואנחנו... ואנגל מאייר, שהוא בעצמו עיניים. למי שלא מכיר, את שושקה. דמיינו כאילו תרגילים. אז אנחנו כן. אם אתם לא שומעים או משהו, רק תעדכנו אותי. זה המסמך שיצא לי באותו רגע. סיימתי עד הטיפה האחרונה, רצתי חזרה הביתה כדי להתעדכן עוד מה, הכל היה כזה כאוטי, אתה יודע. ורק אחר כך, כשחזרתי לסטודיו, פתאום הבנתי מה עשיתי. עשיתי את זה בסוג של עמוק. אני גם ככה מצייר רק מעצבים, ומתוך איזו מצוקה של ניסיון נאיבי נורא, לחשוב שאומנות חברתית יכולה לשנות את העולם. אבל יכול להיות שהיא יכולה, אבל
זה תהליכים. המודרניסטים די שינו הרבה דברים בעולם ובתפיסות עולם. לצערי אין מספיק אומנים חברתיים, אתה גם יודע את זה. אנחנו שנינו בתחום ואין מסה של אומנות חברתית. בקיצור, זה מה שיצאנו. באמת היינו מדינה מדממת. במובן מסוים עדיין. אנחנו עדיין. בואו נסתכל על המסך כאן של צבי, ונראה שוב אגד של מה שדיברנו עד עכשיו. כאן רואים את התגלות האגו, ואז זה מחבר כבר את החיות שניסו לברוח שם, והחיות כאן. ספינת התענוגות הופכת פתאום לקטסטרופה של קו החוף. שוב החיות מנסות לברוח ממה שהשארנו להם ביבשה. והמלאכים שאני מצייר, צבי לקח את זה למקום של החטא ועונשו. הם כבר לא יורים לנו חץ בלב כדי שנתאהב, והם מענישים אותנו. המגפון המתפלא קשור לציור שעוד מעט נראה שנקרא הדמוקרטיות מסתתרות ביער. ומגפון הוא כלי הנשק הדמוקרטי. כלי לביטוי, הוא הפך פה לבשר מתפלא עד שנשאר השלט ממנו. ואז זה מבוסס בואי על לכאן, ציור, אני אסובב את זה ויהיה לך יותר, ואז יש לנו דמוקרטיות מסתתרות ביער, שהן שלוש אינטגרציות, מילון מהאומנות היוונית, דרך הרנסנס ורוק, שם הם נימפות עירומות שהגברים חס וחלילה לא ישעמם להם, הן שרות, נמפות וכזה. כל שלושת אינטגרציות שלי שהן הדמוקרטיות, הוקחו, נחבטו מרים האודיסו להם, הם נאלצו לברוח להסתתר במעבה היער, כלי הנשק שלהם איתם, המגפון, המלאכים שלי שבדרך כלל באופן טבעי יש להם כנפיים, הם קצוצי כנפיים כאן והם לא ממש מצליחים לנחם את הדמוקרטיות. הענפות שבדרך כלל הן פורטוליסטיות, אם הן קרציות בסביבה אולי הן תלשנה עליהן, כלומר העץ הזה די לבוא, יש משהו גם בהסתכלות הזו שלא לגמרי משווה בתפקות, ועוד לאור ירח, הם ביער אבל הם די חשיפות, היער באמנות, בספרות, בשירה, הוא מקום מפחיד, מחושב, מקום שקוראים בו דברים היסטוריים, רציתי להעביר את ההרגשה הזו גם פה. מה שמשאיר עדיין את הסכנה לדמוקרטיה, לא אצלנו דרך אגב, זו מגמה עולמית. אז בצמחייה אתה מצייר ממש בקהילה. אני אוהב את זה, אני חי מהפרטים, אני צריך את החורים של התולעים, אני צריך את הכל. אני מבלה המון בטבע, אני גר בקיבוץ איילת השחר בגליל העליון. אז עוד אלגוריה על היותנו בני אדם והתוצאות של כך. עכשיו במסך הזה של הסטודיו מגדול, כן, יש סטודיו, פורמטים כאלה, זה הסטודיו שלי הוא 80 מטר ועוד מחסן של 40 ומשהו מטרים, כי יש לי פורמטים ענקיים. שוב, צבי תמיד כאן מרפרר לעבודות שלי, אז כאן הוא יצר סאגה מאוד מעניינת כזאת, שהוא הביא גם את העולמות שלו, עוד מעט נראה את הלווייתנים, שהם פתאום לווייתן, הוא גם חיה מאוד ידידותית לאדם. אז שוב, אנחנו המעורבות האגרסיבית שלנו בטבע, שקיעה הזו בבוץ, ואז הלווייתן הזה שבא בתמימות ובוהה בסיטואציה הפסיכית המטומטמת הזו, האנושית הזאת, שלא מבינה לשום דבר. ואז צבי כמוני, כל מה שאנחנו חושבים על תאגידים בממשלות שמנהלים את החיים שלנו, הכל שם, ויש פה כמובן איזה wishful thinking, הסגידה הזאת. מה-7 לאוקטובר עשיתי סדרה די גדולה של ציורים,
שמשקף את המלחמה בגליל העליון, בכל אזור הגליל העליון, על יופיו. וזה אחד מהם, זה סתם. מלאכים מונעים מפגז ליפול על הכנרת. ואני הראשון בארץ שהכנסתי בציורים שלי את האפקטים של הכיפת ברזל, של הילדים של הכיפת ברזל. כי יש בזה משהו נורא תמים במראה ראשון, כמו עננים פומפונים כאלה, אבל זה ממש לא. אנחנו שם חווינו את זה מעל הבית שנה. ואמרתי וואלה, יש פה אפקט יפה, יש לי סדרה ממש גדולה עם היירוטים האלה מעל כל קומפוזיציה שאני מציע. אני חושב שזה גם חשוב להנציח את זה באמנות שלנו כאן, אצל החוויות שאנחנו חווים פה. כן. והמלאכים שוב, הם אותם אלה שבטמטומנו אמורים להציג אותם, ולא אנחנו את עצמנו, אנחנו מבוגרים. אנחנו מפילים עליהם את כל התיקים האלה. ודיברתי על שתיקת הנגיד והסביבה האסתטיקה של הרוע, אז בסדרה הזאת של האסתטיקה של הרוע, אני מסיר רעשי רקע, עוד מעט תראה שוב תצפיות שם באתה. מה זה אומר? אני עושה או רקע שחור או רקע לבן, כי מה שלי חשוב זה שהמוטיב המרכזי שהוא המסר יהיה הפרונט. ברור שאנשים היו מצפים שהדג יהיה במים כחולים. סמלות של נעלי צבן. לקחתי נעל והתפסתי, כן. אמרתי, מה חסר לי כדי לחבר אותם? דריסת הרגל האנושית. ואז אתה רואה השתיקה הולכת לפה, ומחירה הולכת לפה. הכל מאוד מבריק, אסתטי ויפה, כמובן, כמלכודת דבש. אני צריך שהצופה יתעכב יותר דקות מול היצירה שלי, כדי שהוא כמה שיותר יספוג את המסר. אם הייתי מספר לך שאתה רואה שם את ספינת התענוגות, והיית רואה מולך 4 קווים שחורים ואיזה שריץ של כתם אדום. והייתי מספר את כמו שסיפרתי על ספינת התענוגות, זה לא היה עובר. וזה בדיוק העניין. להביא, לא לשחק לך במוח, להביא את הדימויים שלי כמה שיותר ברורים, כדי שהמסר יעבור. זה תפקידי. כאן צבי לקח חלק קטן מהעבודות שלי מהאסתטיקה של הרוע, ויצר להם איזה הרצה כדי שאנשים יבינו פחות או יותר. מה זה האסתטיקה הזה? זה סטייק ארוז, ובפנים זה מתכתב עם בשר תותחים. לא, זה בסדרה גדולה של שוקולד מקולקל, כלכלת מלחמה, מזבח, צופיות, פגז מפריע למלאך, פגז מפריע לבנית, wishful thinking, מצד מזולי, המפלצת, מות הדרור, ואז צבי לקח את הפגז הזה, ובעצם עם זה נסיים את התערוכה, את הטור. אמנות חברתית לא בהכרח צריכה להיות איזה, כדימוי למשל, איזה גרפיטי על קיר שזועק את הכותרת של הזעקה, שכותב אותה או חורץ אותה או מועט אותה באיזושהי דרך קצת בין פופולרי לקלישאי. אמנות חברתית יכולה להיות אמנות יפה, אמנות סלונית, אמנות קלאסית, בתנאי שהיא מעבירה את המסר, ובבירור. וזה מה שאני עושה כל פעם. אני עובד עם אספני אמנות, זאת אומרת, אני עובד בתערוכות, אני יצרתי אמנות נושה, שלי בעניין הזה, וזה, אני כל שלה אמרתי את זה. זה מה שאני עושה. סיבת הרצח, למה אנחנו יודעים שזה מפסיק מכל זה לתצפיתניות עשיתי את הפודקאסט. לא, הרבה דברים מקומיים, מתייחסים למשהו. כן. לא שזה, אני חושב שזה יכול להיות מובן גם בחו"ל. כן, אבל אין פה דגל ישראל, אתה שם לב. כל מה שאתה רואה פה, אנחנו לא נמצאנו כלום. לא מלחמות, לא חטיפות, לא רציחות, לא אלימות. זה אוניברסלי מקדמת דנא. אנחנו נולדנו רק לזה, אתה מבין? ורוב האמנים
התרחקו מהדימויים האלה, כי זה א', בטח כשאני התחלתי ירקו אליהם, אתה מצד חיילים דתיים, אתה מצד חיילים מדממים ומתים, אמרתי כן, כי באתוס הגיבור, זה מיתוס הגיבור, מה זה גיבור? זה כל הגיבורים חזרו, הביתה לא, יש בן אדם מתחת למדים, אני חוויתי את זה באופן אישי. אני נולדתי במושב אביחי, זה מושב הגדוד העברי, צפון נתניה, אני גדלתי על טרומפלדור, ואני גדלתי וכל הילדים סביבי גדלנו בהרגשה שאנחנו רוצים להגשים את מיתוס הגיבור, טוב לנו כבד ארצנו. כאילו אחרת אין לך תכלית ביקום הזה, ועם זה נכנסתי ללבנון. כמו רמבו, חדור קרב, ועוד רבות ידברו על גבורתו. וחטפנו בראש, חזק, אם הייתי את החברים שלי מהגדיר מספרים, מתים מספרים, ופתאום כל הקלישאות מתרסקות לך מתחת לרגליים, שהן מדובר בידיים, סך הכל. ובחיים שנקטפים ככה בגלל אתוסים ומיתוסים. עכשיו, אני לא לגמרי פציפיסט. אני חושב שהקם לא הורגים, אני אשכים, אימא של אשכים לא הורגים, למה שאני אמור, נכון? זה ביום פשוט, לא צריך להיות ימין שמאל בשביל זה, כן. אבל ברגע שזה נשלט על ידי כוחות פוליטיים, כן, שאין להם שום חיבה למה שאמרתי לך עכשיו, פה מתחילה הבעיה. מעניין, כאילו בעצם יצא, יש כאן דברים שלי, כאילו ממש לקח מה שאתה... לא, זה ממש ציורים שלי שרצים. הענפיים, לא, זה הכל ציורים. זהו, לא הבנתי. הוא החליט שבמסך אחד הוא שם את המשך של חלקים מהסדרה. לא, זה היה ממש כמו ציורים, לא הבנתי. זה הכל ציורים. חלקם בגדלים ממש גדולים, חלקם כמו הסטייק מדינת ישראל, כן. כן, זה ציורים שלי, פשוט כדי לתת לצופים עוד מושג על הסדרה האסתטיקה שלו. אתה רואה שכולם או רקע לבן או שחור ברוב המקרים. זה מהסדרה שוקולד מקוטל שכולו עם נשקים וכל מיני... רק התנועה זה משהו עושה. כן, כדי שזה ירוץ מהר. לא, התנועה בסוף עם ההפצצה. זה שלו, כן. הוא מאוהב המון זמן בפגז הזה, והוא מישהו חייב... כן, זה יצא מקסים, כי תראה את הרזולוציה, בגלל שזה מוקטן, זה פגז שאני המצאתי איתו, אין פגז כזה. המצאתי אותו כי הוא היה נורא ציורי, אתה רואה, אני משתמש בו המון, אין במציאות פגז כזה, זה שלי. כן, הוא היה חייב להיות נחשק ומפריד יפה, כזה. במדע גניבה, ובמערכות הזה שלו, גם המפריק, אבל גם מדע התקציבית. ומה שאמרתי על כל דבר בכל, אני לא נכנס לקנימות של הקסקסים כדי לשכנע אותך שזה דת, ולא, כולם מבינים שזה דת, זה המצאה שלי דרך אגב, ואני משתמש בזה בהמון דברים, כאילו, ואני עסקתי קצת בדייג בעבר וכזה, אין פה קסקסים, אתה רואה? מה שאני עושה, לוקח אותו ובונה איזה אייקון שלי נורא מזכיר דת, והוא שלי. והוא ציורי, אני חייב ששם לקרדה, כולם מכירים מה זה לקרדה, כן? וגם הוא שם. אבל זה התאים לי, כי הוא אימץ, הוא שתק, אז הוא בסוף אימץ צבע אחורה, את צבע של תוצאת השליטה. אני לא נורא לספק לא חלק האלה. יש דרך להפסיק את ה... שמץ. אוקיי. שהוא בא למקום.
אנחנו מנסים בינתיים להפסיק את הצפצופים, אז עד שהם יחזרו, אתם תראו אותי. אתם יכולים לנצל כמובן את לא שומעים אותם? עד עכשיו הבנתי כן. ששומעים. לא שומעים. אז אני אתקרב, לא שמעתם אותם מדברים? שמענו אותם, לא שמענו צפצופים. לא שמעתם את הצפצופים, מעולה. אם יש לכם איזה שהם שאלות או משהו שהייתם רוצים שאני אתעכב עליו יותר, שתוכלו להסתכל יותר, אז תגידו לי או תכתבו לי ואני אוכל והנה הפסקנו את הצפצופים. טוב שלא שמעתם, אני שמעתי. הנה רגע, אנחנו נמשיך. לא, אני חושב שאני אביא שם יש שם את המלבן הזה, כן. אני אביא את זה מהבינוניות לא גדולות וחלק גם מהאסתטיקה של הרוב, ובכלל יש גם עבודות, אני פה זמן עבוד, יש לי מלא עבודות, יש לי גם תצוגת קבע בגלריה גרשון באבן גבירון, שם מחזיק אומנות שלי כל הזמן, אז רק שאני אעשה איזה קיפול קצת משם מהגוף עבודות שלי גם. יש לי רומן נורא יפה עם הכפר פוגלה בקרטים, איפה שאלדרקו נולד בו, ויש לי קשר כזה עם משפחת אלדרקו, שחלקם עדיין חיים בכפר, וציירתי את אלדרקו מנמנם בסטודיו מהראש, והוא תלוי עכשיו בכפר, עשינו איזה השקה שם, עם תושבי הכפר, ועכשיו אני אעשה שם את הערוכה שלי במוזיאון של אלדרקו בכפר. אז איפה זה נמצא? היית בקרטים? לא. אוקיי. אז יש את הירקליון העיר המרכזית, זה 20 דקות נסיעה ממנו. טוב, רגע. כולם חושבים רוב האנשים חושבים שהוא ספרדי. קוראים לו דומיניקוס דאוטוקופולוס, והוא נולד בקרטים. עבר לאיטליה, הוא היה אומן חריג, אומן חצוף וחריג. ולמעשה, אף אחד לא היה יודע שהוא קיים, אם פיקאסו ומטיס לא היה מגלים אותו בספרד במקרה, וראו עבודות שלו והבינו שהוא המציא את הקוביזם. אתה מכיר הרי את העבודות שלו, כל דמויות המוערכות האלה, וכזה, לא משנה, אחרי שאמרתי לך תחפש, אוקיי? ובעצם הוא נכנס לפנתיאון של האומנות הבאות בגללם, רק במאה ה-19. דברים קוראים לאומנים לפעמים מבלי שאני נגיד. אני אשמח לבוא לסטודיו שלך פעם, לראות מקרוב, להריח את ה... אני יודע, אתה מתקבל את השחר הרי, ונפסי לראות את ההרצאה שלך, ובדיוק הייתי צריך ללכת. אני לא בסנטר משם. אפילו יש שם משהו. ישבתי להם, משהו מקסימים, קהילה מקסימים, סיגה לא, אנחנו סיגה משתים אנחנו תל אביבים, לא חיים מאוד גדולים, באו מסבי שלנו בפרובס, ישבנו את החלום התל אביבי, ובצד פסיכי מקרי, תמינו שם במגרש, אמרנו זה ילד שתפי שבו כמו... טוב, אני עושה לכם ציור אני, כדי שתוכלו ככה לראות את הציורים. תחת לעבורים, לא משנה מאיפה אני נמצא, רק עם זה, אז הבנתי משם, וזה הייתה 16 שנים עכשיו. מאוד פעיל בקהילה, בסיבה שם. אין קליטה פה. אין קליטה, אתם לא רואים? נראה תקוע. אתם לא רואים את ה... רגע. את זה אתם צריכים לראות? און אוף, זה קפוא, און אוף דברים קורים. אני אנסה. רגע. עכשיו אתם רואים? כן, עכשיו בסדר.
יופי. מאוד. אנחנו 5 דקות נסיעה בראש פינה צפונה, ועוד רבע שעה נסיעה בקריית שמונה. אני הייתי שם אפילו בהרצאה. מדהים, כלומר, מאיזה חומר הציורים? זה אקריליק? זה שמן? רגע, שנייה, אני אשאל את אותי. זה חלק הדפסה? וחלק לא, ציורים? לא, הכל וחלק זה מסכים? ציור. הכל זה ציור, אין כאן הדפסה. אם אני לא טועה זה שמן על קנבס. אני בזמן המלחמה, ממש בארטקור של המלחמה, אחרי השביעי לאוקטובר, עשיתי 3 תערוכות אצלי, הסטודיו שלי הוא גם גלריה לאומנות חברתית, עם איזה 2-3 תערוכות בשנה. אני בדברים האלה נורא מקפיד, אם זה לא עבודות, בעיקר אז עשיתי שם 3 תערוכות זוגיות, היה חבר שלי, היינו רבים מדברים על אומנות ושמתי את הפשיזם שלו, אנחנו בטוח בעצמו, כן, והוא שנא שאני שונא את זה, אבל הוא מייצג את הממסד האומנותי, אז איתו עשיתי, ודוד גרשטיין, ואתה יודע, בעצם יצאתי שם, אני רוצה לראות אם יש איזה משהו שככה עוד לא הראיתי לך, את זה ראינו, נכון? עכשיו למשל בסוף יולי, מערות הרעיה, זהו, עכשיו אני איתכם. דברו אליי. איך היה לכם השבוע? מה שלומכם? שרית, את על מיוט. כן, לא, תדברי מה איתך. בסדר גמור. אמרתי שיש כאן בתערוכה שילוב מאוד מיוחד בין באמת אומנות מסורתית של שמן על קנבס, ממש מכחול, לבין אומנות של AI. בעצם צבי לקח את היצירות האלה ונתן לזה איזושהי אינטרפטציה משלו, ואפשר לראות פה גם סוג של תמונות שרצות אחת אחרי השנייה, וגם ממש וידאו, איך בעצם יצירות אומנות שמצוירות קמות לתחייה ומקבלות חיים משלהם בזכות ה-AI. אז יש שם איזה קטע שלצערי אין קליטה שם, אבל של עוד איזשהו וידאו מאוד מאוד חזק שרואים של צבי. אני אבקש ממנו אם אפשר אחר כך לשתף איתכם את הוידאו שהוא יצר בבינה מלאכותית, כדי שתוכלו ככה להתרשם יותר לעומק. וזהו. הוא סיפר איך הוא בעצם מייצר את הוידאוים, זה על בסיס ציורים שלו, או... אז כן, זה על בסיס, זה ממש הוא לוקח יש מקומות שממש הוא לוקח את הציור ונתן להם איזושהי הנפשה, ויש מקומות שבאמת הוא לקח את זה ואת הציור ונתן לזה איזושהי אינטרפטציה משלו, נגיד כאילו סוף אחר או איזשהו סיפור מיוחד שהוא רצה לתת לו איזשהו דגש, פתאום הטיל נופל ומתפוצץ, או פתאום רואים ילד נשאר לבד אחרי כזה קרב של רובי מים. אז זאת התרומה של ה-AI שלנו. כן. וואי, תודה, איזה יופי שאת עושה לנו סיור לאלה שלא שם. לאלה שגרים רחוק. ולא יכולים להגיע. כן, אז סיור קצר. רגע, אני רואה שככה, אם יש לכם שוב, אם יש לכם איזה שהם שאלות או כל דבר, אז כן, האמת שהם שואלים שאלות, אז נשמח רגע. אתה רוצה להצטרף אליי? אהלן חברים, הייתי עסוק עם זאב, אני מתנצל, עכשיו אני איתכם אם יש למישהו שאלות.
שאלו כן. כאן עם איזה חומרים אתה עובד. אני מצייר בשמן על בד בלי מדיומים, פשוט שמן טרפנטין על בד, בדרך כלל כמו שראיתם בדים גדולים, כי אני מרגיש שאני צריך את הצופה כחלק מהסצנה. אני מנסה להעביר מסר, אז אני עושה את המקסימום כדי שהמסר יעבור מבלי לשחק לכם במוח, טכניקה ריאליסטית, דימויים מאוד ברורים, אם המסר עבר מהר זה הרווח שלי. חבל שאתם לא פה. זה נכון, כי להיות... בקצה אחר של הארץ. כן, אני מכיר את זה, אשתי עושה המון זומים, היא מלמדת פוקוסים והיא פסיכולוגית, אז כולם למדו לעבוד בזום. כן. אבל החוויה של להיות מול ציור ענק, אין שאני לא, כלומר זה באמת פספוס שאני לא שם. אני מסכים איתך, כולנו היינו במוזיאון כזה או אחר של אומנות רנסנס או ברוק, שתי תקופות שהשפיעו עליי מאז שאני ילד, ואי אפשר להבין את ההתרגשות, אתה נשאב פנימה, ממש. כן. וגדלתי עם זה ככה, כן. כל הקבוצה בעצם הם יוצרים ומעצבים ב-AI, ואותי באמת מעניין איך היה לך חיבור עם צבי, בעצם איך אתה מקבל את ה-AI ואיך... קודם כל החיבור היה בגללי, לא בגלל צבי, מכיוון שיש לי הערכה אדירה לטכנולוגיה, אני אפילו עבדתי מחשבים בעבר, הצבתי עמודים בידיעות אחרונות, הייתי סוג של מעצב גרפי בשנות ה-80 במשרד פרסום בחיפה, אני מהראשונים בארץ שעבד עם מקינטוש A1, שחור לבן, שנראה כמו מכונת כביסה קטנה כזאת, אז בהתחלה התלהבתי, אבל תמיד נזכרתי שאני אנלוגי וצייר, וכל קליק שעשיתי במחשב, ישר התגעגעתי לאיזה מכחול עם הריח של הטרפנטין, הרגשתי שאני בוגד בעצמי, סוג של פיגור כזה. זה מקינטוש הראשון, אז שנייה, זה שנת 90? לא, לא, אני כבר אני ב-87 כבר עבדתי איתו במשרד פרסום בחיפה, עם פריאנד 3. וואו, טוב, אז אני נכנסתי לעניינים רק ב-90, לדעתי. לא משנה, לשאלה שלך. כן, מדהים. אני מאוד מעריך טכנולוגיה, אני על הרכבת הזו כבר לא יעלה, כי אני ממש אנכרוניסט קלאסיקן, והיה לי ברור, בגלל היכרות רבת שנים עם צבי, שזו ההזדמנות שלי לנסות להוכיח קודם כל לעצמי, אבל גם לאחרים, שטכנולוגיה ואומנות קלאסית יכולים לעבוד בתערוכה ביחד בצורה הרמונית, ועדיין להיראות אסתטי יפה, וכמובן מעביר מסרים. ואני חושב שהצלחנו בזה. כן. תודה. תודה לכם, וחבל שאתם לא פה ככה, תמיד המגע האישי הוא הרבה יותר יקר. יש לכם אפשרות, דרך אגב, נכון? אתם עד יום שישי. בדיוק, למי שמכם יוכל, יש את מחר ואת יום שישי עד השעה 4, בואו. איך אמרת? אין לעמוד מול הבד הגדול עצמו. כן, כן. יאללה, אז שיהיה לילה טוב, חבר'ה. לילה טוב. ערב נעים. תודה. לילה טוב. תודה לכם. ביי. תודה. תודה לך. מה, בכיף.